תהנו במסע הישראלי, שתחזרו אלינו עם תובנות חדשות וראייה רחבה יותר על החיים. ושיהיה לכם שבת שלום. אהלן חבר'ה, אני רוצה לאחל לכם שתהנו בשבת, שיהיה לכם עבודה טובה ונעימה. כמו שאתם רואים אני במטבח, ואני לא כל כך יודעת מה לעשות, ועובדת עצות, אז תבואו כבר לבשל, תחזרו אלינו. בצבע יש אוכל. וזהו, אני מקווה שתחזרו עם המון סיפורים, חוויות חיוביות, וחכה לשמוע אתכם, לראות אתכם. וכמו שאתם רואים, דוד שלנו לקח את התפקיד של מיכאל בלחתוך שום. מיכאל, אנחנו עושים תחרות. מאסטר שף. מאסטר שף כשאתם לא נמצאים פה. הנערים, התגעגעתי אליכם, אני מקווה שאתם נהנים מאוד, ושיהיה לכם שבת שלום, ושפשוף קל, ותחזרו ביום ראשון. חבר'ה, מתגעגעים אליכם, אוהבים אתכם, שבת שלום, תהנו. מקוות שאתם נהנים במסע שלכם ואתם מתחילים למצוא אותו כי הוא תכף נגמר. שתחזרו עם המון חוויות וסיפורים. התגעגענו לכם בקידום, הקידום קצת שומר. כן, אתם מאוד מאוד חסרים. מקוות שתחזרו עם המון חוויות כדי לחפור לנו. ואנחנו מתגעגעות עליכם, תחזרו כבר. שבת שלום שיהיה לכם. שבת לכם. תהנו ממה שנשאר. לקבוצה התותחית שלנו שיצאו למסע הישראלי, אני שומע מאליאור שאתם מייצגים אותנו בכבוד, לא היה לנו ספק בכך. יום שישי, אני מקווה, מה זה אני מקווה? אני אבוא לבקר אתכם, מקווה שתראו את הסרטון לפני כן, ואם לא אז לא נורא. ואתם נמצאים במסע שהוא משנה ממש את העמדות, הוא משנה את הבן אדם. אז זכיתם למסע כזה, ואנחנו זכינו שתצא לנו קבוצה באמת שמייצגת אותנו בכבוד. תהנו.